Vlatka Fajlija, ali magija na tomu, šesti od, Iklan me na sebe, vaj! ליקמן מרחוק וזה נכנס לשלום מנסה לעבור, חודר פנימה וקולע ריקי היקמן היקמן לשלוש נכנס היקמן עכשיו להתקפה נכנס עד הסוף דנק הנצק שלו כאן היקמן, שתי שניות, היק כמעט מחצי מגרש, יואו! ריקי היקמן! וואו! היקמן שם, נעצר מהמורה, גם נקודות, בכדור, חמש שניות, ארבע שניות, היקמן עד הסוף, וזה נגמר! שבע. היקמן, שש שניות, חמש שניות, היקמן מול ג'ייסי קארול. לוגן עומד שם בפינה, הוא ממתין לאיזה מסירה. היקמן מחליט לבד, וקולע שלשה! היקמן עכשיו ממהר, לוגן בפינה הרחוקה, ארבעה כחולים. קריצה עכשיו, שלוש שניות לזרוק, שתי שניות, היקמן חייב לזרוק. וזה לא יאומן מה שקורה כאן. היקמן, חמש שניות לזרוק, ארבע, שוב היקמן על הסגירה, נקי. עוד ניסיון עם הבאזר, וזה נכנס! כאילו נשאלו זו הוא היקמן, זו יכולה להיות התקפה של משחק. היקמן! איזה סל גדול! איזה סל גדול! תראה את הפנים שלו, פוקר פייס! ועכשיו היקמן מנחם... שולח את זה, היקמן לשלוש! היקמן! היקמן עוברת בסיס כדי לחתור